שלום, ולוג חדש עם ערוץ בייבי ברקע. רגע, בואו נתין את הטלפון. אז אני מחכה למשלוח של אוכל. תראו מה קיבלתי, כאילו הזמנתי, עשיתי הזמנה גדולה יחסית ממויו לונדון, שזה המותג המוביל לפלטות של חותמות. הזמנתי מהם מלא לקים כאלה לחותמות, כסוף וכחול וצהוב וברות כזה, שיהיה לי לא רק שחור ולבן משעמם. ותראו מה זה, זה בעצם ספרון כזה ששמים בפנים את החותמת, בלי האריזה כמובן, ואז אפשר פשוט לדפדף ולבחור. איזה מושלם! בום, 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 בום. הזמנתי מלא, תקשיבו, אני שלמתי גם מכס על החבילה הזו, אבל זה מה זה שווה את זה. בנימה אופטימית זו, אני ניסיתי לצלם עכשיו איזה מיני טוטוריאל כזה לטיק טוק. לקח לי לפחות איזה שעתיים וחצי לצלם את זה. זה מה זה קשה לצלם, תקשיבו, זה הזוי כמה שזה קשה לצלם סרטון לטיק טוק. קיבלתי את האודמים האלו לשפתיים של מור ממן, שהם ממש חמודים, הגוונים כאילו מאוד סבבה. פחות אהבתי את הקטע הזה של המדבקה. הנה, גם ניסיתי את האודמים החדשים של מור ממן שקיבלתי אתמול. זה האודמים, האודמים, יפרונות לשפתיים. הגוונים מאוד סבבה, אני מאוד אוהבת את האריזה, מאוד מזכיר לי כזה את קיילי קוסמטיקס. מה שפחות אהבתי, כאילו המוצר באמת מעולה, חימתי, פיגמנטי, הכל, אבל אני לא אהבתי את זה, זה נראה לי מאוד זול, ולדעתי זה לא מתאים למותג. כאילו, זה לא מתאים, המדבקה הזו לא מתאימה למה שהמותג משדר. אני מאוד מקווה שזה גרסת פיילוט מה שקיבלתי ולא מה שהם באמת מוכרים. עד זאת, נגיד, ניסיתי גם את הקונסילר שלה, שאני מאוד אוהבת את האריזה, מזכיר את ג'פרי סטאר עם האריזות המיוחדות שלו, ואני ממש אהבתי אותו. לפני כמה ימים ישבתי לצהריים עם בעלי בפרונטו. מי שלא מכיר, זו מסעדת שף איטלקית והיא אחת הטעימות, וביקשתי אספרסו קר. מה יש לי פה? בכל מקרה, ביקשתי אספרסו קר והם הגישו לי את זה כזה בלובול ענק יפה, ואני כזה אמרתי לערב, אומי גאד, הכוסות האלה הרבה יותר יפים מזכוכית כפולה, שכאילו הייתי אובססיבית. אני הייתי פשוט אובססט לכוסות, לא יודעת, זה הכל בקיור, לכוסות הזכוכית כפולה. וכשקניתי בגולף, אז שתיים כבר התפרקו לי במדיח, אפשר להגיד. ואני כל כך התבאסתי מזה, כי זה כוסות כאילו, אוי, קיצור, מה זה התבאסתי מזה? וחשבתי שזה הסגנון הכוסות הכי יפה שיש עד עכשיו, אבל אומי גאד, ברגע שהגישו לי קפה קר בלואו בול, זה היה משהו אחר. לקנות שישייה כזה של לואו בולים, אבל כאלה איכותיים, שאני מניחה שזה גם כזה כמו חוסטל צ'כי או whatever, לא יודעת. זה הנשנוש ביניים שלי לצהריים. בגדול אני אמורה לאכול כבר אחת צהריים, אבל אין לי כל כך זמן, אז בינתיים אני אוכל טוורוג, יוגורט יווני, אגוזים, דבש ותפוח, ואשתה את הקפה הראשון שלי להיום. אנחנו
יורדות שנייה עם ליה כזה לסיבוב למטה ולקנות כמה ירקות. רציתי להראות לכם. טוב, זה הולך לזבל. יש לנו כזה צנצנת עם מלא אגורודים. עכשיו, לא נעים כאילו מה להביא את כל זה לחנות. אז אני פשוט כל פעם שמה לי 3 שקלים ואני יורדת למטה לקיוסק וכל פעם אני קונה פשוט בקבוק מים אחד ב3 שקלים. תראו מה יצא לי, מה זה? מה זה הדבר הזה? וזה לא תגידו שזה ממשהו. פשוט סתם גירדתי עם הציפורניים וזה יצא. כאילו, מה? הנה, זה למה אסור לצלם נגד האור. כי אז אתי שרופה, אבל אין לי ברירה אחרת. יותר, מה אני עושה עכשיו? עכשיו אני בוחרת בעצם תמונה שאני רוצה לפתח לאבא שלי ליום הולדת. אבא שלי תכף חוגג יום הולדת. אני ממש אוהבת את כל העניין של לתת מתנות. אז זה כזה מרגש כזה, לא יודעת, אני אוהבת את כל השטויות האלה. אז זהו, אז כאילו חוץ ממה שאני נותנת לו, אני רוצה לפתח תמונה שלו ושל ליה ו... לתת לו בעצם את זה. אני רוצה לפתח את זה כזה על מסגרת A4. וכן, כי אני חושבת ש... אני חושבת שזה די אירוע מאוד משמעותי בחיים שלו השנה. כאילו, אחד האירועים המשמעותיים שקרו לו. יש עוד כמה אירועים, אבל זה לא לפורמט הזה. כי זה דברים אישיים, אבל כן, כאילו ממה שכולם יודעים, אז בהחלט לידה של ליה זה אחד האירועים היותר משמעותיים שקרו לנו ב-2020. תגידי שלום לחולצת אדידס החדשה שלי. זה בעצם הייתה סמלת טישרט שנהייתה קטנה עליי. והחלטתי שזה הזמן הנכון לגזור אותה, כי כבר די. היא אצלי איזה 2 שנים. תכף אנחנו נערך לטיול עם ליה. בסוף החודש, לסבתא שלי שמולדת, ורציתי להכין לה תמונה כזאת עם מתנה קטנה. תראו, תמונה של 4 דורות. ליה, אני, אימא שלי וסבתא שלי, אז אני רוצה למסגר לה את זה במסגרת הזו.